ג'וש, לפני הכל אני רוצה להודות לך מקרב לב על הזכות לראיין אותך לסרט התיעודי הזה, אודותיך ואודות משפחתך בתקופת השואה בעיקר. אז תודה רבה. תודה לך על זה שאתה נותן לי את הזכות הזאת, כי בעקבות השאלה שלך על סבתי, עשיתי תחקיר. וגיליתי דברים שלא ידעתי. איזה יופי, איך אני שמח שהייתי הקטליזטור לדבר הזה. לגמרי, לגמרי. אז ברשותך, מהו השם שאיתו נולדת? נולדתי עם השם יהושע, על שמו של סבי, שהכינוי שלו היה ישר אפנדי. ישר בטורקית זה יהושע. אוקיי, מה של המשפחה שאיתו נולדת? סדיס, סמך דלת יוד סמך. משפחה של צבאים. אוקיי. באיזו שנה נולדת? 1966. אז כיום אתה בן 56. בדיוק. מדוע אתה חי עם השם ג'וש ולא יהושע? יש פה סיפור. כשהגעתי לצבא, בזמנו היה דבר שנקרא נחל. הנחל היו מגיעים לעשות שלט ראשון, שירות ללא תשלום, בקיבוצים. הגענו לקיבוץ עין גב, ובקיבוץ עין גב המתנדבים התחילו לקרוא לי ג'וש. הגעתי יהושע, ופתאום התחילו לקרוא לי ג'וש, המתנדבים. בני הגרעין שלי שמעו את השם ג'וש, אימצו אותו. בקיצור, הגעתי בגיל 18 עם השם יהושע, נכנסתי לצבא אחרי חצי שנה בקיבוץ עין גב כג'וש, והשם תפס כאש בשדה קוצים, ופשוט אי אפשר להוציא אותו ממני. נהייתי ג'וש. החיים יותר קלים כג'וש מאשר יהושע מבחינת המצלול, האליטרציה, המצלול היהודי, לעומת ה... זר? האמת היא שאני מת על השם יהושע. האנשים הקרובים אליי, שמכירים אותי עוד מהילדות, קוראים לי עדיין יהושע. כשאני מגיע לבקר באקו ואני מסתובב והחברים האלו קוראים לי עוד יהושע. למרות שהם רואים אותי בטלוויזיה בכל מיני סרטים וסדרות וקוראים ג'וש, עדיין קוראים לי יהושע, או הוריי קוראים לי יהושע, אשתי מדי פעם, ואני מאוד מאוד אוהב את השם הזה, מאוד. האם שם משפחתך סגי הוא עברות? ואם כן, האם אכן של המילה סאדיס? לא. אשתי, שהיא פשוט אישה מעוררת השראה, היא הייתה עובדת סוציאלית, מה שנקרא, פקידת סעד לחוק נוער. והיא עבדה בתל אביב עם מה שנקרא אנשים מאוד מאוד קשים. בין היתר היא הוציאה ילדים של נרקומנים מהבתים והורים שלא מתפקדים, והם היו אומרים לה, את סדיסטית, אפילו השם שלך אומר את סדיסטית. וואו. היא אמרה לי, חייבים לשנות את שם המשפחה, ואני פשוט הלכתי פעם אחת לעזור לה ונתקלתי בזה, חוויתי את זה, ראיתי מה זה, אז אמרתי, נשנה את השם לסגי. עכשיו זה מצלול דומה, אבל אין לזה קשר ממש. 100%. אתה סיפרת לי, ג'ו, שאתה נצר לדור שלישי לשואה מיוון. אנא ספר לי על סבתך ריקה, שסיפרת לי אודותיה, ילידת יוון, כל מה שאתה יודע, גם לי וגם לצופים, אודותיה, אודות משפחתך, שרובה ככולה, כפי שאמרת לי, נרצחה ושמדה, או כפי שנהוג לומר, נספתה באושוויץ, לדבריך. כן, אני על הצד של סבתא ריקה, כן? כן. אז סבתא ריקה נולדה ברודוס. עכשיו, כשהיא נולדה, אימא שלה נפטרה. בלידתה, אימא שלה נפטרה. ואז, אבא שלה... אגב, ברשותך, באיזו שנה נולדה סבתך ריקה? ומה שם הנעורים שלה כשהיא נולדה? בן עטר. ריקה בן. בן עטר, כן, משפחה, אפילו משפחת רבנים שהייתה שמה. דרך אגב, משפחה מהצד, זה מהצד של אבא שלי בעיקר. מהצד של אימא שלי, אנחנו נצר, לפי מחקר שדוד שלי עשה, לשבתאי צבי. וואו. זה מטורף, באזמיר. אתה יודע באיזו שנה שוב ריקה נולדה? ריקה נולדה ב-1930. היא נולדה בערך ב-1920. אוקיי. ב-1920. מה אתה יודע אודותיה? היא נולדה. ואימא שלה, אסתר, נפטרה, אוקיי? אז אבא שלה, שהיו לו כבר ילדים, החליט לתת את ריקה לאחותה של אסתר, שריטה, שהייתה נשואה אך ללא ילדים. ושריטה, אחותה של אסתר,
אם סבתי גידלה את סבתי. Mm-hmm. היא גידלה אותה, וכשהיא הרגישה שקורה משהו, מה שקרה, רודוס נשלטה על ידי האיטלקים באותה תקופה. Mm-hmm. ובאיטליה גם התחילו לקחת את חוקי הגזע. וסבתא שלי, לא סבתא שלי, שריטה, האמא המאמצת של סבתי ריקה, הרגישה את זה, ואז היא החליטה לקחת את ריקה. איך שאתה חוצה את רודוס, אתה מגיע לטורקיה, mm-hmm. לאזור, לעיר שקוראים לה פטיה. ואימא שריטה שלחה את ריקה לפטיה, ושם היא פגשה את סבא שלי יהושע. סיפור מתאים. כן. אבל אני מבין שסבתך ריקה, כמו שאמרתי בשיחה מקדימה, היה הרבה מזל. נכון. כי האימא המאמצת שריטה הרגישה את הרוחות הרעות מנשבות, את מוסוליני בשלטון באיטליה, והבריחה אותה אל מעבר לגבול. נכון. מה קרה למי שלא היה מזל מהצד של משפחתה של ריקה ושריטה שנותר ברודוס? כל המשפחה כמעט, כמעט כל המשפחה, היה איזשהו גירוש של יהודי רודוס. האיטלקים אספו אותם, ואז באו הגרמנים ולקחו כמעט את כולם והעבירו אותם לאיזשהו מחנה, בהתחלה ביוון, בהתחלה מחנה ביוון, ולאחר יוון עוד מחנה באירופה, ורק אז הם הגיעו לאושוויץ. הם עברו שני מחנות ואז הגיעו לאושוויץ, ורוב יהודי רודוס נספו בשואה. הייתה שם קהילה בזמנו של כ-6,000 יהודים, ו-5,000 ויותר, קרוב לכמעט כל הקהילה נספתה בשואה. מה אתה יודע ברשותך על קרובי משפחה של סבתך ריקה, קרובות שנרצחו באושוויץ? אני יודע שכשהגרמנים הגיעו, אז דוד אחד פשוט עלה על סירה וניסה לחתור בחתירה מרודוס לטורקיה, ותפסו אותו באמצע החתירה שלו. זאת אומרת, הם אספו את כל היהודים, וכשהם אפילו שמרו על כמה שברחו בסירה, הם תפסו אותם. דוד שלך זה היה? דוד של... לא, לא שלי. כאילו, דוד של סבתי ריקה. אתה זוכר איך קוראים לו, או יודע איך קוראים לו? אני חושב שמוריס. מוריס מה? לא זוכר. אוקיי. אבל כנראה בן אתר. והוא נרצח באושוויץ? כן, כן, תפסו אותו וצרפו אותו לקבוצה. הוא ניסה לברוח. אתה יודע שמות של עוד קרובי משפחה של סבתך ריקה שנרצחו באושוויץ? שמות ברורים. שמות ברורים כרגע לא, למרות שעשיתי מחקר, לא רשמתי את זה, הייתי צריך לרשום. ויש לי דודה שקוראים לה גבריאלה, שהיא אומרת לי, כשהתחלתי לספר לה על הדבר הזה, היא אומרת לי, ג'וש, אתה חייב להביא את הדורון הזה אלינו הביתה, לחיפה, ולשמוע את הסיפור בהרבה הרבה יותר פרטים ממה שאני יכולה לספר לך במעט זמן שיש לנו, דיברנו בטלפון. ואולי באמת נעשה את זה, נשמע שהיא יש לה ידע שלה אפילו קצת יותר לפרטי פרטים. לפרטי פרטים, היא יודעת את כל הסיפור, והיא אומרת לי, אני מחכה שמישהו יבוא לשמוע את הסיפור הזה. בת כמה גבריאלה היום? נראה לי באזור 70. הבנתי. והיא שרדה או שהיא ברחה גם איכשהו לפני המלחמה? לא, לא, לא. היא, הם הגיעו, הם גם עברו לטורקיה, והם הגיעו לארץ. יש תמונה שלי כילד בן 3-4, שסבא שלי, יהושע, בא לקבל את המשפחה שלהם בנמל, בנמל חיפה. ויש תמונה של כולנו ביחד, ואני רואה אותי ילד קטן, מחזיק יד לאבא שלי, וזה, אני אראה לך את התמונה הזאת. אני אשמח. ברשותך, ג'וש, אז בעצם סבתך ריקה שניצלה מציפורני הנאצים ברודוס, הייתה לה משפחה שענפה, היית אומר, קטנה, גדולה? גדולה, גדולה. משפחה גדולה מאוד. אחיות, אחים? אחיות, כן. מה שקרה שבעצם אבא שלה, אחרי שאימא של ריקה נפטרה, התחתן שוב. הוא התחתן שוב, ונולדו לו עוד ילדים. ומה עלה בגורלם? כולם נספו. באושוויץ? כן, זה מה שאומרת סבתא, זה מה שהיא אמרה לי. סבתא ריקה סיפרה לך את זה שכולם נספו באושוויץ. אני אספר לך איך זה. בבקשה. איך בכלל אני מבין שהיא הייתה בשואה? הרי אני לא ידעתי את זה. עכשיו, הוריי עלו ב-1964 מטורקיה.
אנשים טובים מאוד, מקסימים, אך קשי יום, החיים לא היו פשוטים באקו, שהייתה עיר פיתוח. אתה גדלת באקו. גדלתי, נולדתי באקו. עד איזה גיל היית שם? עד 18, עד הצבא. ואז מה שקרה בעצם, שאני הנכד הראשון לכל המשפחה. זאת אומרת, אני הראשון שיודע עברית. ואני זוכר את סבתי, אומרת לי, יהושע, מגיע לנו כסף מהנאצים. עכשיו, אני ילד בן 12-13, לא יודע מה לעשות עם הנתון הזה. ואני בא להורים שלי, לאבא שלי, לאח של אבא שלי, אלברט, זיכרונו לברכה, ולאח שלו ברוך, הם כולם היו עסוקים בלפרנס את המשפחה. לא היה להם פנאי לעסוק בזה שמגיע להם פיצויים מהגרמנים. וסבתא ריקה אומרת לי, יהושע, מגיע לנו פיצויים. כל הזמן אומרת לי את זה, עד שהיא נפטרה, אבל היא נפטרה כשאני עוד הייתי נער. אתה מבין? בן כמה היית כשהיא נפטרה? 17. ובת כמה היא הייתה במותה? לא זוכר. ושמה היה ריקה בן אתר? לא, ריקה סאדיס. ריקה סאדיס. סאדיס, התחתנה עם סבא שלי, יהושע. ריקה סאדיס. עכשיו, אתה יודע, היא הייתה כל כך, בגלל שהיא הייתה בעצם שרדה לבד מהמשפחה שלה. זה הפך אותה לאישה מאוד מאוד קשה. מאוד קשה, מאוד לא נותנת אמון וכמעט לא מספרת. עכשיו, ברגע שהיא ראתה שהילדים שלה עסוקים בלשרוד, אז היא כאילו נטשה את הנושא הזה של הפיצויים, כן? אבל מי שהייתה מנדנדת לו זה לי, כן? יהושע, יהושע. עכשיו, אני כאילו יודע אומנם יודע לקרוא ולכתוב, אבל לא יכול בגיל 14 להוציא מכתב ולבקש פיצויים. אני לא יודע אפילו מה זה עורך דין. אני גר בעיר אקו, למשפחה שעוד הפעם הייתה מאוד חמה, אבל לא היה שם את היכולת להגיע לעורכי דין, את כל הסיפור הזה. אתה מבין? אתה מרגיש אשמה? לא, לא. אני באופן כללי בן אדם שלא מרגיש יותר מדי אשמה. אני חי את החיים, אני עובר אותם, ומה שקרה, קרה. כשסבתא של חריקה אמרה לך שמגיע לכם פיצויים מהגרמנים, היא השתמשה במילה שואה? היא השתמשה במילה אושוויץ? לא. היא השתמשה במילה שואה. אתה יכול להגיד לי באיזה הקשר, באיזה קונוטציה היא אמרה את המילה שואה ומה זה עשה? כי זה בטח היה קשה לך בתור נער לשמוע שסבתא שלך יש לה קשר לשואה. כן, אבל אתה יודע, השואה נתפסה בילדותי ובנעוריי כאילו שזה קרה לאשכנזים. אוקיי, עכשיו זה מוזר, אבל ככה תפסנו את זה. זאת אומרת, כל הנושא של יהודי יוון וזה, למרות שזה ממש שואה הייתה שם, זה לא כאילו המעט שהיה, הייתה שואה גם בלוב, אבל היה גם מעט במרוקו ומעט בתוניסיה, אבל ממש מעט. ביוון זה לא היה מעט, זה היה, הייתה שואה ענקית, כל יהודי סלוניקי כמעט תפתרו. נכון. ונספו. וכאילו זה נראה לי כאילו שאני נכנס למקום לא לי. אתה מבין? חשבתי שזה לא היה כזה נורא כמו שהיא מתארת את זה. והיא גם לא נתנה תיאורים פלסטיים. היא רק אמרה, מגיע לנו כסף. המשפחה שלי נספתה בשואה, מגיע לנו כסף מהגרמנים. אפילו אותה, היא לא אמרה גרמניה או משהו כזה. אתה חושב שאתה אמרת דבר נורא מכונן, הייתי אומר. אמרת שסבתא חריקה הייתה אדם קשה, אני מצאת אותך. לא נותנת אמון. אתה חושב שזה בגלל כל מה שהיא חוותה, לא רק זה שאימא שלה נפטרה בלידה, שהיא הוברחה לטורקיה בתור נערה, כן. אלא שהיא ידעה שהיא איבדה את כל המשפחה הגרעינית באושוויץ. האמת שזה נראה לי שילוב של זה וזה. אמי מספרת שכאילו היא באמת לא נתנה אמון באף אחד, חוץ מאשר בסבא שלי. היא לא נתנה אמון באף אחד, וזה היה לא פשוט בכלל להיות קלה שלה. אבל למרות כל זאת, אימא שלי טיפלה בה עד יום האחרון. בת כמה הייתה במותה שוב, אני חושב ש... האמת, אני לא זוכר. בערך 60, 70, 80. נראה לי באזור ה-70, 70 ומשהו. אתה אהבת אותה? בטח. היא נתנה אמון בך? אני הבן הבכור, זאת אומרת, הנכד הבכור. אני הייתי תלמיד מוצלח.
למרות שכאילו לא הייתה לי תמיכה מהבית, באיזשהו אופן נהייתי תלמיד טוב בבית הספר, ומישהו שאפשר להתגאות בו. לאחר מכן, אתה יודע מה? לא, היא נפטרה הרבה יותר מאוחר מאשר מה שאמרתי לך. כי אני זוכר שהתגייסתי לצבא, והייתי קצין, וסבי וסבתי עוד היו גאים בזה. פתאום אני, זה זורק אותי לזה. אז בעצם היא נפטרה כשהייתי בצבא. היא נפטרה כשהייתי בצבא. כשאתה מדבר עליה באופן מאוד, הייתי אומר, סובייקטיבי, אני רואה שיש לך איזה זיק של הרבה רבדים של זיכרונות מורכבים. זאת אומרת, היה לכם קשר מיוחד, היית אומר? הייתי אומר ש... ראשית, החיים במשפחה היו מאוד לא פשוטים. הזכרת את זה, כן. מאוד לא פשוטים בנושא של יחסים בתוך המשפחה. עכשיו, אני לא יודע אם זה בכל משפחה, אבל אני מניח שכן. אבל זה לא היה פשוט אף פעם. אף פעם לא... לא המשפחה לא הייתה על מי מנוחות. לא הייתה שלווה. תמיד היו כל מיני ויכוחים וריבים ומתחים בכל מה שקורה במשפחה. אתה מדבר על פרנסה או יש איזה קשר לשואה? אני רוצה שנתמקד בנושא של שואה. אולי בגלל שהיא איבדה את כל משפחתה ולא נתנה אמון, אז היא גם לא נתנה אמון בבני המשפחה או בכל מיני דברים כאלה. שוב אני רוצה לוודא, אבל אתה לא זוכר שמות ספציפיים של אח, אחות, בן דוד, אחיין, סבא, סבתא, שכנים, ברודוס. תראה, האמת היא שנסעתי להוריי לפני כשבוע וחצי, וברוב טיפשותי לא רשמתי את זה. אבל אני יודע שדודה גבריאלה, היא אמרה, יהושע, אני רוצה שתבוא עם מישהו כדי לספר את כל הסיפור, ויכול להיות שאתה יודע, אני אבוא אליך, אני אגיד לך... אנחנו נעשה את זה, נדבר על זה, אין בעיה, מה זה חיפה? ואנחנו, כן, ברכב שלי, נגיע לדודה גבריאלה ונשמע את כל הסיפור. ג'וש, מה פירוש המילה שואה עבורך, כמי שבהגדרה, במישרין, בעקיפין, אפשר להגיד שהוא גם דור שלישי לשואה, מבחינת המשפחה של סבתך ריקה? מה פירוש המילה שואה עבורך? תראה, שואה בשבילי זה פחד. זה פחד, זאת אימה. החשיבה שלי על השואה בילדות, כשהייתי... זה לא כמו היום, שהסרטים הם מאוד מאוד נגישים ונעימים לצפייה. כשאנחנו היינו קטנים, זה פשוט היה, מה שהיה בערוץ אחד בטלוויזיה, פשוט היה שידורים מפחידים מאוד. ואני, לקראת יום השואה, הייתי נתקף בסוג של חרדה. הייתי, אני אספר לך משהו, זה שמע מצחיק. הייתי חולם שהיטלר רודף אחריי. הייתי חולם שהיטלר רודף אחריי, ובאזור יום השואה הייתי מאוד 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 משתדל לא להיות לבד בבית כשאני צופה בטלוויזיה, כי אין משהו אחר. זה לא טלוויזיה רב ערוצית שעכשיו אתה יכול לעבור לראות איזשהו ערוץ במדינה אחרת. זה היה גם תרום אינטרנט. תרום אינטרנט. זאת אומרת, אתה פותח, יש לך דבר אחד, וזה זה. והייתי משתדל מאוד מאוד לא להיות לבד בבית כשאני צופה בסרטים האלה, או להיות עם אחים שלי, או להיות עם עוד מישהו. כי זה היה כל כך קשה, מחריד, אמרת, השתמשת במילה חרדה. כן, כן, הייתי מפחד. הייתי מפחד, כאילו, זה לא נשמע הגיוני, אבל שכאילו, היטלר יבוא ויתפוס אותי. עד בכך. כן, זה נשמע מאוד, מאוד כאילו... זה היה נראה לך משהו שלא יכול להיות אפילו שקרה אולי, דבר ששמעתי לא פעם, אנשים שאמרו, זה נשמע כל כך מחריד שזה לא הגיוני, איך זה קרה? איך נתנו לזה יד? כן, זה היה אחרי זה בדיעבד שיותר גדלתי, ועשיתי עבודות על השואה וזה, אז כאילו גם, אני זוכר בשיעורי ההיסטוריה, שאני אומר, איך הגרמנים הסכימו ואיך העם הסכים, למרות שכאילו כשאני מסתכל על תופעות אחרות, אפילו פה במדינה, אתה מבין שאתה לא יכול להיות
אתה לפעמים כאילו, זה עובר לידך. כשאתה רואה תופעות של גזענות שמתגברות, של שנאת זרים, של זה, ואתה פתאום אומר, רגע, אבל זה גם היה שמה. אז למה כאילו אנחנו לא מבינים את הגרמני הפשוט, ואותם אנחנו כן מבינים? אז אתה מבין את הגרמני הפשוט היום? אני... אתה מאמין שיש דבר כזה, הגרמני הפשוט? אני חושב שהיו אנשים ש... או שלא ידעו, או שהעלימו עין ואיכשהו חיו עם זה. אתה גם אומר שני דברים שונים לחלוטין. כן. או שלא ידעו, כן. או שידעו והעלימו עין וחיו. וזה נראה להם פחות טרגי ממה שזה, או שפשוט פחדו. למרוד. כן. מה פירוש המילה אושוויץ עבורך? תעשיית מוות. והרי יש לך נגיעה אישית. אתה אומר שאמרת שכל משפחתה של סבתך מספרה שלך. אבל תבין שכאילו אני הכרתי רק את סבתא ריקה. כן. אוקיי? אין לי... והכרתי את סבתא ריקה, ולא הצלחנו להגיע למצב כזה שלדבר על זה. זאת אומרת, היא לא אמרה לי, הדוד זה או הדוד זה או הדוד זה. היא אמרה, מגיע לנו כסף מהגרמנים. היא רצתה לדעתי לדאוג לדור העתיד. אבל גם במשפט הזה בעצם היא אומרת הכל בלי להגיד כלום. היא אומרת המון, ואני ממש מבין אותה, ואני ממש מצדד בה, ואני בצד של סבתך, אפשר לומר, בהקשר הזה שמגיע לנו כסף הגרמנים בדרישה מילד, כן. נער מתבגר, זאת כן. אומרת, מגיע לנו פיצוי על העוול הבלתי ניתן לתיאור שנעשה למשפחה שלי. נכון, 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 נכון. אבל לא היה, גם העברית שלה לא הייתה כל כך טובה. היא דיברה יוונית? הם דיברו בעיקר לדינו. אה, לדינו. בעיקר דיברו לדינו ו- וטורקית, לדינו וטורקית, ו... והעברית שלה לא הייתה כל כך טובה. לא הייתה כל כך טובה. אנחנו בשנת 2022 היום, ג'וש, והזכרת שלך בתפיסה, בנרטיב, זה היה שהשואה שייכת לאשכנזים. האם אתה היום מרגיש הדרה, או מרגיש איזושהי אפליה שבגלל שאתה יווני, טורקי במקור, פחות מתייחסים לזה מאשר לחבר'ה שהם הסבים מפולין, מהונגריה, סלובקיה, ברומניה וכו'. לא, אני לא חושב. אני לא מרגיש שיש חדרה. אני חושב שאפילו בזמן האחרון יש יותר התעניינות בעניין. אני רק אומר שכאילו זה ישמע מוזר, אבל אנחנו פספסנו את הרכבת. זאת אומרת, ברגע שסבתי נפטרה, בעצם אין מה לעשות עם כל הנושא הזה. אתה בטוח למה אתם לא נלחמים? לדעתי מגיע לכם פיצוי עולם על האובדן, גם אם בעקיפין שחוויתם. חשבת אתה כדור שלישי, כנכד של סבתא ריקה, להילחם למען הזכויות שלה? לנסות להפעיל איזו שרשרת טובה? אני כאילו הבנתי שברגע שהיא נפטרה, אז הסיפור גמור. לדעתי ראוי לבדוק את זה. אוקיי. האם אי פעם ביקרת בפולין? אם כן, מה הרגשת שם? האמת היא שביקרתי בפולין פעמיים. פעם אחת נסעתי עם ההצגה מטרבים לפני כמה שנים, לפסטיבל בסלובקיה וקרואטיה, והייתה לנו נחיתת ביניים בוורשה, והסתובבתי בוורשה ונדהמתי, כי הדימוי זה גטו וורשה. פתאום אתה מגיע לעיר מודרנית, בלתי רגילה, עם חיי לילה בלתי רגילים, עם אומנות, עם סצנה תרבותית מטורפת, ופתאום וורשה נראית אחרת לגמרי. ולא מזמן הצטלמתי לסרט בפולין, בנובמבר האחרון, סרט על הבעל שם טוב, שהוא צולם, התחלנו לצלם שלושה שבועות או ארבעה שבועות לפני שהתחילה המלחמה באוקראינה. אתה רק מקדים את המאוחר ואני אשתף את הצופים שג'וש סגי הוא במאי, יוצר ושחקן, נגיע לזה ונדבר בהרחבה בהמשך, לכן הוא מזכיר ברשותך כן, את הסרט. האם ביקרת באושוויץ? לא. אם לא, מדוע לא? לא, לא, לא יצא לי לבקר באושוויץ, לא, בתקופה שלי לא היו מה שנקרא מסעות לפולין. יצא לי להגיע לפולין רק בצורה אומנותית, ולא היה פנאי לזה. אוקיי.
האם ביקרת אי פעם בגרמניה או באוסטריה, ומה הרגשת שם? כן, הייתי בגרמניה כנער, בגרמניה כנער, נסענו לבקר את המשפחה מהצד בדודתי, אז שהיא בעצם אבא של הטורקי, הוא אח של אבא שלי, אז אשתו היא פולניה, ויש לה משפחה, הייתה לה משפחה בפולין, בפולין, אבל שהיא גרה בגרמניה. ונסענו לבקר, ובאמת אני זוכר בתור ילד, בסביבות גיל 15 או 16, כשפגשנו שם את הנערים, החברות של... הרגשתי סוג של איזשהו... סוג של אנטישמיות מאוד מאוד... מרומזת? מחוסה בהמון שכבות של אינטלקט. וואו. כן. בוא ניכנס לעובי הקורה. ספר לי, אתה ג'וש סגי עכשיו לא בן 56, נער מתבגר בן 15-16, אתה מבקר ב... בגרמניה. באיזה מקום? העיר שאני גם רואה, נקראת קרפלד. קרפלד. קרפלד ליד קלן. העיר הגדולה שליד זה קלן, הם קוראים לזה קולון. וקרפלד נסענו כזה, הדודתה של בת דודתי. איך קוראים לה? ציפורה. בת כמה היא הייתה בזמנו? אנחנו באותו גיל. אוקיי. אנחנו באותו גיל. והם עדיין חיים שם. מה הם עושים שם? יש להם עסק לשטיחים. אוקיי. חנות שטיחים. יש שטיחים? שטיחים. יש להם מזוזה על הדלת? לא זוכר. הם יהודים גאים? יש חלוקה בתוך הבית. יש את רוזה האחות, שאחרי שאני ושרה חזרנו לארץ, כמה שנים אחר כך עלתה לארץ, והיא גרה בתל אביב, וכל שאר המשפחה נשארה שם, והם די גרמנים. זאת אומרת, הם רואים את עצמם כגרמנים, אני חושב. אבל לא יהודים. לא יהודים. יהודים, אבל כאילו... נניח בכדורגל, זה מיודדות נבחרת גרמניה. הבנתי, ולא את נבחרת ישראל. ולא את נבחרת ישראל. שוב, שם המקום הוא קרפלד? קרפלד, כן. קרפלד, וזה קרפלד. נכון. זאת עיירה או עיר? אז זה היה פשוט עיירה טיפוסית, כל כך יפה. ציורית, בברית. ציורית, כן. פסטורלית. כן, ואחרי זה כשנסענו לקן, ראינו את העיר הגדולה, אז אתה יודע, פתאום הבנו כמה קרפלד קטנה. ונהר שחוצה אותה, ועצים בשלכת, והמון תחושה של סתיו, אתה יודע, סתיו כזה אירופאי. אתה שוב מדבר, אם יורשה לי, עם חיוך, זאת אומרת, מעין ערגה, אפילו עם עין, כאילו אהבת את המקום. זאת הייתה פעם ראשונה שהייתי בחוץ לארץ. פעם ראשונה מימיי, את הכרטיס טיסה אני מימנתי כי עבדתי כנער באיזושהי מסעדה. מלחמת לבנון הראשונה, זאת אומרת, 1982-83. ואתה יודע, אתה נוסע ואתה פעם ראשונה, קודם כל רואה מזג אוויר אחר. אתה רואה שמיים אחרים. אתה רואה בנייה אחרת. אין שיכונים בקרפלד. ובאקו יש. ברור. אתה גדלת בדירת שיקור? כן, בטח. אז בעצם אהבת את הביקור, אהבת את גרמניה, לפי מה שנראה לי. אהבתי... כן, רוב הזמן אהבתי. מה הייתה חוויה אנטישמית עם הבני נוער האלה שהזכרת לפני דקות אחדות? הם כאילו... אתה יודע, אני זוכר את עצמי בתור נער, אז גם בתור נער הייתי בעל ידע נרחב, והרגשתי שהם מזלזלים בי. ספר לי, במה זה התבטא? הילדים, הנערים, הנערות הגרמניים, כן, הם הסתכלו עלינו, עליי ועל שרה, כדודתי, ואז באיזשהו שלב מסוים הם הסתכלו בצורה כזה שעשיתי כאילו תנועות של קוף, כאילו שהם בגן חיות ואני קוף שהם מסתכלים עליו. אוקיי. כדי להבהיר להם שאנחנו שווים ואפשר לדבר, כי האנגלית שלהם לא הייתה יותר טובה משלי, אוקיי? אבל אני הרגשתי שהם כאילו... מסתכלים עלינו מלמעלה. מעין עליונות. מעין עליונות, ארית. חוץ מהחוויה הזאת, האם אי פעם חווית עוד חוויות אנטישמיות?
נסעתי עם הצגות לבודפשט, לווינה, וההצגות האלו הצגות מאוד מאוד יהודיות, והאנשים שליוו אותנו בעצם היו חבדניקים, והרגשתי את האנטישמיות שהיינו מסתובבים איתם ברחוב. כן, הרגשתי... בלבוש חרדי. כן, או... ואת המבטים של האנשים, ואת הקנאה של האנשים, ואת ה... שנאה? קנאה. וגם שנאה? נכון. איבה? אני הרגשתי בבודפשט שהם מאוד מאוד סוג של... הם, זה בדם שלהם, שנאת היהודים. זה משהו שהוא... זה מה שאתה הרגשת. כן, שהוא כאילו... הרגשתי לפעמים שהוא לא נשלט. ואתה יודע, זה כמעט בלי טקסט, רק ממבטים. שלפעמים חזקים יותר מטקסט. כן. ורק בסוגריים אני אציין שבשנת 2022, שנת צילום סרט זה, הונגריה, לפחות מבחינת ראש הממשלה, ידועים עם מדיניות של אנטי לזרים וסגירת גבולות וכו'. ויקטור אורבן, שם נמצא. הוא ראש הממשלה, נכון? ראש הנשיא או משהו כזה. זה שלטון נשיאותי. אם הוא נשיא, זה שלטון נשיאותי. והדבר המרכזי זה באמת, הוא להבדיל מרוב אירופה, הוא לא נותן למוסלמים להיכנס. וזה כאילו, זה אחד המקומות היחידים באירופה. אם אתה מסתובב בלונדון, פריז, מרסיי, מלמו, בשוודיה, גם בדנמרק, גם כמעט כל מערב אירופה, אתה רואה את האסלאם ורואה את ה... כניסה של הפליטים מאפריקה. אבל בהונגריה, בבודפשט לפחות, הרבה פחות. האם תרצה לבקר אי פעם ג'וש באושוויץ? אני רוצה לסגור את הנקודה הזאת. האמת היא שכן, אבל אני צריך למצוא איזושהי הזדמנות של לעשות את זה כאיזשהו טיול, זה לא טיול שורשים, אבל איזשהו טיול אולי עם הילדים שלי ולחפש שם, לראות מה היה שם. כי מרבית משפחתך מצד סבתך ריקה נספתה שם. שם, כן. אבל הסיפורים עצמם אתה לא יודע, כי היא לא סיפרה, היא הייתה, היא חיה במעין תיבת פנדורה. לגמרי הייתה סגורה. כן. לא, היא הייתה סגורה, אמרתי לך, המצב הוא, אני רוצה לקבל את מה שמגיע לי. שזה אומר בעיניי המון, והכל. כן. את הכאב, את העוולה, את הרצון שלה, וגם את הייאוש שאף אחד אולי לא שמע אותה, לא הקשיב לה ולא ניסה. שאלה היפותטית, האם לדעתך אתה עצמך היית שורד בשואה בכלל ובאושוויץ בפרט? שאלה. אני חושב שכן. אני חושב שכן. אתה יכול להגביר את הכל ברשותך קצת? אני חושב שכן, אני חושב שכן. אבל אתה יודע, זאת שאלה כל כך עצומה, שאין לי מושג אם אני כאילו חושב שיש לי כוחות, אבל אם באמת הייתי נתקל בדבר הזה, אם זה באמת כמו שאני חושב. אם אתה יכול לשרוד על פרוסת לחם דקיקה וכוס מרק דליל ביום. ובעיקר על השפלות. מה דעתך על המושג כצון לטבח? האם אתה מזדהה איתו או מתנגד לו? מתנגד לו לגמרי. יכול לפרט? מעבר, אתה יודע, מעבר למרידות שהיו בגטו אושוויץ, בגטו ורשה, בגטו וילנה ובעוד כמה מקומות, היו המון פרטיזנים יהודים. המון פרטיזנים יהודים. וזה ביטוי שקל להגיד אותו. בעיקר לאותם צברים שהיו בארץ ובכלל תברו את מטבע הלשון הזה. זה לא... כשאומרת לך מישהו עם מכונת ירייה, אתה אומר לך לעלות למסעית ואתה רץ יורים בך. אין פה כאילו... שזה מבטל את המושג, הצון לטבע. נכון, נכון. מכונת ירייה לעומת אדם חשוף. נכון. מה דעתך על מכחישי שואה? זה נורא בעיניי. זה נורא בעיניי, וזה... אני אפילו מכיר
כמה יהודים שאומרים שהשואה היא לא הייתה אירוע יוצא דופן בהיסטוריה. פגשת אנשים כאלה כן, באופן זה, אישי? כן. איך הגבת כששמעת את זה? זה מאוד מאוד הרגיז אותי. זה אפילו פרופסור אחד. לא מזכיר את שמו. לא מזכיר את שמו. ו... הטיעונים שאני שומע מזעזעים. אתה אומר דבר שהוא די חדש עבור, אתה אומר ששמעת מיהודים את זה, כי בדיוק אתם שומעים מכחישי שואה שהם לא יהודים. יש כמה, מה שנקרא, פוסט-ציונים, שטענה שלהם היא שא' תפקידה של מדינת ישראל נגמר, ב' היהודים צריכים לחיות בגלות, ג' השואה לא מצדיקה לקחת מדינה של מישהו אחר לטענתם, כן? וזה מאוד מאוד קשה לי. היה שם ויכוח מאוד מאוד גדול ביני לבין אותו פרופסור. מה הדעות הפוליטיות שלך? אני התמרכזתי. אני הייתי הרבה שנים בשמאל, אפילו אפשר להגיד שמאל רדיקלי, ואני מתמרכז וחושב שהסיפור פה קצת יותר מסובך. אפשר לפתור אותו עם רצון טוב של שני הצדדים, אפשר לפתור פה את הסכסוך היהודי-פלסטיני. אני זוכר ששמעתי ראיון עם שגריר מגרב ישראל, שאמר, חבר'ה, יש פה שני עמים על שטח, אם אתם מספיק בוגרים, אתם יכולים לסדר את זה. יש לי במדינה 70 שבטים שרבים אחד עם השני, וזה מסובך. מה שיש פה זה לא כזה מסובך. מעניין מאוד. האם אתה עצמך חש כדור שלישי לשואה בהגדרה? לא, לא. אני אומר שדורון, אתה דרבנת אצלי את הסיפור הזה. זה משהו שאתה יכול לזקוף לזכותך. הסיפור של סבתא ריקה נשכח בעיניי, ואז דיברנו, ואז נזכרתי, ואז הלכתי ועשיתי תחקיר קטן, והטעות הייתה שלא רשמתי, ואז התברר שיש לי את דודה גבריאלה שזוכרת הכל, והיא אמרה לאימא שלי, אני מחכה שיהושע יבוא ויצלם את הסיפור של כל מה שקרה ברור. ושוב אני אומר פעם שנייה שלישית, אני מאמין שזה גם יקרה. האם אתה מנחיל את השואה ואת המידע שמשפחתה של סבתך ריקה נרצחה בשואה, המשפחה שלה, לשני ילדיך? עכשיו, זה ממש קורה אונליין. במה זה מתבטא? בזה שאלף הבן שלי בא איתי, לשמוע את הסיפורים. לגבריאלה. לא, מאבא שלי ומאימא שלי, ומעוד דודה שהייתה אצלי בבית, ואנחנו ניסע לגבריאלה כדי לשמוע את הכל. וגבריאלה שוב זאת ה... גבריאלה היא משפחה של סבתא ריקה, שחלק מהמשפחה ניצל ברודוס. הבנתי, וחלק אחר נרצח באושוויץ. כן. האם אתה, ג'וש, מרגיש יהודי? אם כן, במה זה מתבטא? כל המהות שלי היא יהודית. החיים שלי, זה שמע מוזר, למרות שאני כאילו לא דתי, הם סובבים סביב היהדות שלי, כי כאשר אני אומר, יהדות היא בעיניי הבסיס של ההומניזם, אוקיי? הבסיס של ההומניזם. אני מאמין שהצד הנכון של היהדות זה האנושיות. ושם אני מתחיל, ואז אני מתחבר לכל המסורת. גם החגים, גם אני מאוד אוהב לקרוא דף גמרא. אני אוהב פרקים מהתנ"ך. אני אוהב להתפלל בחגים. אני אוהב להניח תפילין. אוקיי? אני אוהב לעשות הצגות בנושא יהדות. אני אוהב להעביר סדנאות בנושא יהדות, ואני עושה את זה בכמה וכמה מסגרות. אנחנו מיד נגיע לעניין הזה. כן. האם סבתך ריקה האמינה באלוהים? על פי מה שאתה יודע, עם כל הכבוד לגבריאל, על פי מה שאתה זוכר. תראה, אני חושב שכן. הייתה לה מזוזה בבית. ברור, עד כך היא התחתנה עם סבא יהושע.
סבא יהושע. סבא יהושע היה... שמר השבת, או הדליק הנרות לפחות. כן, כן, כן. מה זאת אומרת? היינו משפחה, מה שמכונה מסורתית. מה שנקרא מסורתית ממש. כל יום שישי קידוש. כל החגים בבית כנסת. כל הנחת תפילין. סבא שלי, להבדיל מהרבה אנשים מספרים כל מיני סיפורי תנ"ך, או תהילים, או שירת שירים, סבא שלי היה חולה על ספר משלי, והוא כל הזמן היה מלמד אותי את ספר משלי, כשהייתי קטן. למה דווקא ספר משלי? הוא אהב את המשלים של שלמה המלך, והוא חושב שהייתה שם הרבה חוכמה, וזה היה משהו מאוד ייחודי, כי מעט מאוד אנשים פגשתי שהם בעניין של הספר הזה. אתה חושב ש... אתה זוכר שסבתך ריקה אמרה לך, דיברה איתך על אלוהים? לא, הכל היה דרך סבא יהושע. היא הייתה באה לבית כנסת, הייתה יושבת בעזרת נשים, היא ימינה, היא ימינה. איך אני יודע שהיא ימינה? כי היינו עוברים עם הספר תורה, והיא תמיד הייתה שולחת יד ומנשקת ומנסה להתקרב, ואתה מרגיש שזה משהו אמוני, שזה משהו אמוני, שזה לא משהו חיצוני. אני זוכר כאילו איך היא הייתה משתוקקת להגיע לספר כדי לשים את הידיים על הספר שהוא עובר ליד עזרת נשים. מי שלא מאמין לא היה עושה את זה. כמובן. האם אתה עצמך, ג'וש, מאמין באלוהים, בגורל או במזל? האמת היא שאני נע ונד. אני בשנים האחרונות התחלתי להבין שאני לא חד משמעי כמעט בשום דבר. אני... מתמרכז, כמו שאמרת. אני פעם מאמין באלוהים, פעם בגורל, פעם לא מאמין באלוהים, אוקיי? אני נמצא שם באיזשהו מקום של... אני לא חד משמעי בהרבה הרבה דברים שפעם הייתי חד משמעי בהם. פעם הייתי הרבה יותר חד משמעי. היום אני הרבה יותר... מתייחס לבעיה מסוימת, וקובע דעתי על הבעיה הזאת, ולא על הסכסוך בכללותו, על היהדות בכללה, על אלוהים בכללו, כי זה כאילו מאוד מאוד דינמי. האם בך קיים כעס על מה שמשפחתה של ריקה חוותה בתקופת מלחמת העולם השנייה, והשואה בפרט? להירצח באושוויץ, להיחנק בתאי הגזים, אני משער כל מה שהם עברו. כן. האם בך קיים איזשהו כעס, או שאתה מרוחק? ממש אלפי שנות אור מהדבר אני, הזה. אני עכשיו מתחיל להתקרב לזה. ועוד פעם זה בזכותך. והדבר הזה הוא יתחיל עכשיו מחקר. ועכשיו אני אתחיל לגלות, לנסות מי הם האנשים האלה. דרך גבריאלה. מי זה כל אחד ואחת. למה אני שואל? כי מהיכרותי איתך אנחנו מכירים מעט, קיים בך, לדעתי, לדידי, יסוד הישרדותי. האם לדעתך זה קשור להיותך נצר כזה או אחר במישרים בעקיפין לנכחדי שואה ושורדי שואה? לתחושתי כן. לתחושתי גם לתחושתי. זה משהו בתת מודע. ההישרדות, העבודה הקשה, החריצות, המלחמה, האי ויתור, הנחישות, הרצון להגשים. נראה לי שבאיזשהו תת מודע אתה צודק מאוד. אתה צודק מאוד. זה גם הידיעה. א', על החד פעמיות של החיים, ב', על זה שצריך להספיק לעשות דברים שאתה רוצה ואוהב, וג', לא להעביר את החיים בצורה שהיא לא משמעות, בלי משמעות, אלא שלכל רגע יהיה משמעות. האם היו לך אי פעם חלומות על סבתך ריקה לאחר שהיא נפטרה? כן. אתה יכול לספר לי, יש איזה חלום שזכור? או... כן, לפני כמה שנים. זה חלום נוסף. חלמתי שאני ואי בורחים מהנאצים. עכשיו, הרי היא לא הייתה בשואה. אבל זה היה חלום שחלמתי אותו בערך לפני 30 ומשהו שנים. ואתה זוכר אותו עד היום? אני זוכר אותו בגלל שהיה לי איזשהו משחק. איזשהו משחק, וזה עלה שמה. וברגע שזה עלה, הדבר הזה צף, אני זוכר כי זה היה תרגיל שישבנו עם ביניים עצומות, וזה פתאום צף, אז זה כבר נהיה סיפור. לכן אני זוכר את זה. מעניין, כי אמרת מקודם משפט שרשמתי בפניי כאן, בזמן שאנחנו מדברים, היטלר עודף אחריי. כן, אז אני זוכר את זה, אני זוכר את זה. זה היה שיעור אצל, אני לא יודע אם אתה יודע מי זה, אמיר אוריין.
בתיאטרון החדר. איש נפלא. בתיאטרון החדר, וזה היה שיעור שנקרא שיעור חלום, וכל אחד שוכב על הספה, מעין ספה כזאת, ואתה כאילו חולם חלום בשידור חי. ואני זוכר שנכנסתי לאיזשהו מצב אקסטטי, ממש, ואני זוכר שזה מה שהיה. וזה היה מפחיד מאוד, מאוד מאוד מפחיד. אתה יכול לתאר מה הרגישו אנשים שברחו במציאות מהנאצים? אני יכול לתאר מה היה, אני זוכר כאילו זה ריצה, ריצה בתוך יערות, ריצה בתוך זרדים, ריצה בתוך... וכל הזמן פחד, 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 וכל הזמן מתקרבים אלינו ועומדים לתפוס אותנו, ואתה יודע, כאילו, תוררתי, עוד לא תפסו אותנו. שוב אני חוזר, אתה יכול, הייתי יכול לדמיין, נגיד, מה קרה לאנשים שברחו במציאות בשנות ה-30 וה-40 מאותם נאצים? אתה יכול להיכנס לזה? זה הרי בלתי נתפס. כן, אני חושב. לחיות בחרדה או בפחד. כי אני אשתף אותך במשהו אישי שאני לא חושב שמעולם שיתפתי בכל הסרטים שיצרתי, יצרתי רבים וטובים לדעתי, שאני סובל מ-OCD. אני מאוד מסודר ומדויק, וזה מהחרדות של כדור שלישי. כן. אם אני אתפס או משהו, למרות שלכאורה אין שום סיבה, אני חי במדינה חופשית, שאת 2022, הכל טוב. לפעמים יש דברים שטבועים בנו, ואולי גם בחי שזה משהו כזה. תקשיב, היינו הרי בסרט הזה, שצילמנו שנקרא הסיפור שנשכח, החיים של הבעל שם טוב. זה צולם בנובמבר, איזו שנה? השנה. זאת שנה שעברה, 2021. בנובמבר 21, זה צולם בפולין, שלג של מטר, מטר וחצי, באתר הצילומים. אחר כך אנחנו גילינו את שכל הקהילה באזור הזה נספתה בשואה. והדבר היחיד שעובר לי ולשאר השחקנים, איך אנשים יכולים לשרוד את זה? איך אנשים ברחו עם נעליים מרופטות, עם בקושי בגדים, בקור אימים הזה? אנחנו עם תנאים של... לא החזקנו מעמד על הסט. לא החזקנו מעמד, היה לנו קשה. אני חושב, מה עבר על האנשים האלה? זה כל הזמן רץ לי בראש במהלך כל הצילומים. במהלך כל הצילומים זה רץ לי בראש. איך הם החזיקו מעמד? איך למען השם האנשים האלה החזיקו מעמד? ואלו גיבורים הם היו. הזדהית עם הכאב שלהם, בלי להכיר אותם אישית. זו גבורה עילאית. אתה בורח, אתה בתוך שלג של מטר. אתה כפוא, אין לך איפה להסתתר. זה מדהים, ג'וש, ברעיון הזה אתה תמיד מקדים את המאוחר, כי בדיוק אני רציתי לעבור לנושא האחר. אתה שחקן, במאי ויוצר, ולדעתי אתה מוכשר מאין כמוך, מוכשר מאוד. האם השואה משפיעה על היצירה שלך באיזשהו אופן? בעבר היא השפיעה יותר. במה? בכל מיני הפקות שקשורות לשואה, בעיקר עם קבוצת התיאטרון מטרבים, קבוצת התיאטרון אור תודה, שעשינו את ההצגה מטרבים, ובהיות או לא, והמכונית ועוד. וגם בעוד דברים שעשיתי, יש לי הצגת יחיד על דוד בן גוריון. איך קוראים לה? דוד בן גוריון, הסיפור שלא סופר. Yeah. והיא רצה כבר כמה שנים, כמעט מדי בוקר בבוקרו, בכל רחבי הארץ. מדהים. אתה מגלם את בן גוריון? אני מגלם את בן גוריון. מה דעתך עליו, על האיש והאגדה, בן גוריון? בן גוריון זה דבר שהוא מעבר למציאות. זה הבן אדם הנכון במקום הנכון. יש פרטים, אני לא יודע אם זה מתאים לסרט הזה. הוא הקים את המדינה הזאת, היו כל כך הרבה אנשים שבהי באייר תש"ח, 14 במאי 1948, לא רצו להקים את המדינה, שמה שהוא עשה הוא עצום. אין מנהיג בסדר גודל שלו. לא היה ולא יהיה מנהיג בסדר גודל שלו. וזה לגביו. והוא עלה לארץ ב-1906. אתה מבין? הוא לא... מרוסיה, נכון? כן. כן, רוסיה. פלונסק.
פולינורוסיה, גבול פולינורוסיה, בעיירה פלונסק, והוריו היו חובבי ציון, אז זאת אומרת, הוא כאילו לא הרגיש את השואה כיהודי, כי הוא מ-1906 בישראל, אוקיי? אחר כך הוא היה גם בטורקיה וגם בארצות הברית, אוקיי? ואז חזר לארץ והמשיך עם כל הפעילות שלו, זה. אז אתה יודע, הוא לא היה שם, אבל אחרי בעצם הקמת המדינה, והדבר הכביר שהוא עשה, שהיו לו כל כך הרבה מתנגדים, וזה הסכם השילומים. נכון. אלמלא הוא היה עושה... משה שרת היה מעורב בזה, אני חושב. כן, כן. אלמלא הוא היה עושה את זה, אתה יודע, לא היה כסף למדינה. ואנשים לא הבינו את זה. אנשים לא מבינים שכדי להקים מדינה צריך מוסדות, צריך צבא, צריך משטרה. כל הדברים האלה עולים כסף. בארצות הברית בהתחלה לא הייתה איתנו, כזכור לך. יותר מאוחר נהפכו להיות מדינה. אז בעצם אתה אומר שבדרכך אתה אפילו מנציח את התקומה. לא רק את השואה, את התקומה. לגמרי. ומעלה הצגה על בן גוריון. יש לי הצגה על בן גוריון על בן יהודה, הייתה לי הצגה על הרב קוק. אני משלב הרבה הרבה דברים שקשורים לציונות ולראשית הציונות. זו תקופה שאני כאילו, החלום שלי היה, כאילו כשכל אחד אומר מתי הוא היה רוצה להיוולד. חלוץ. הייתי רוצה להיוולד ב-1900, בהצהרת בלפור להיות בן 17, ובכ"ט בנובמבר להיות בן 47. איזה יופי. יש בך משהו מאוד ציוני, אני חייב לומר, כמתבונן מהצד, מאוד ישראלי. מאוד חשובה לך המדינה. כן, כן, אני אפשר להגיד, אני פטריוט, הומניסט, ואוהב את היהדות, והכל זה מקשה אחת שהיא לא כאילו, היא לא מתנגשת. אני לא רואה בזה התנגשות. אני לא חושב שפטריוט חייב להיות נניח, אני יודע, נוטה ימינה. לא. כן. מהו הסרט או הפרויקט האומנותי שבו הופעת במהלך השנים שאתה גאה בו יותר מכל? לאו דווקא בהקשר של השואה. וואו. אני לא גאה במשהו אחד, אני גאה באיזושהי החלטה שלקחתי בשנים האחרונות לא לחכות לאחרים כדי ליצור בעיקר קולנוע, אבל לא רק קולנוע, ואני גאה בהחלטה הזאת של יצירה של קולנוע עצמאי כל הזמן, ברצף. אני לא חושב שיש הרבה שחקנים שיש להם 10 תפקידים ראשיים בסרטים ישראליים באורך מלא. לא נראה לי שיש הרבה שחקנים כאלה, וההחלטה שלי ללכת עם האנשים שרוצים לעשות קולנוע ולא מקבלים קרנות והם על תקציב מינימום, זאת ההחלטה החשובה בחיי האומנותיים. מדהים. מהן השאיפות המקצועיות שלך כשחקן, במאי ויוצר לעתיד לבוא? יצירה מתמדת. כשבמקביל אני מתפרנס ברווחה. זה שני המסלולים. אין לי שום רצון להיות במיינסטרים, אין לי שום רצון להיות מפורסם. אם זה יקרה, אני לא אתנגד, אבל להיות ביצירה מתמדת, משמעותית, בעיקר בקולנוע, בקולנוע עצמאי ובפרויקטים מצולמים. תיאטרון, שאני גם חזק בו, הוא כרגע פחות בוער בי מאשר הקולנוע, הטלוויזיה וסדרות הרשת. עדיין ברשותך, ג'וש, יש שורות של מעמד, נגיד יש את השחקנים, בלי להזכיר שמות, אני מעדיף במיליה שהם בטופ, ויש את האמצע של ההוגה, יש כל מיני שכבות. לא היית רוצה נגיד להיות בעשירייה הראשונה? זאת לא השאיפה, השאיפה היא העשייה. לא, הייתי רוצה להיות בעשירייה הראשונה, אבל זאת לא השאיפה, אוקיי? השאיפה היא יצירה של אומנות משמעותית, חתרנית, שמציבה מראה לחברה, ושהידיעה שבעתיד יעריכו אותה, עדיף בהווה, אבל בעתיד בטוח יעריכו אותה, אני בטוח בזה. אני הולך במשעול הזה בצורה בטוחה מאוד. אתה יודע שאת רוב הגדולים באמת העריכו רק אחר כך. כן, כן.
רציתי לשאול אותך, ג'וש, האם יש לך איזושהי שאיפה, נגיד, לעבור לגור בחו"ל, נניח ארצות הברית, הוליווד, ניו יורק, ברודווי, לנסות משהו אחר, או אתה מושרש במקום הזה? לא, לא, אני הייתי שמח, לו היו לי תנאים נכונים, לנסות את מזלי במקומות אחרים. האמת, הוליווד זה נראה לי מדליק, אבל הייתי מאוד מאוד שמח לנסות את מזלי באירופה. באירופה, אבל אני... אני שואל את זה כי, סליחה שאני מקטע אותך, הרבה אנשים, שחקנים, אומרים שזה מאוד נחמד לקבל אודישנים מהארץ ולעשות, וזו דרך מאוד לגיטימית בשנים האחרונות, אבל אין כמו לגור במקום ולהיות שם. לכן אני שואל. בוא נסביר, אני אגיד לך משהו. אני צילמתי שלושה סרטים שהם לא קו-פרודוקציות, אלא סרטים מחוץ לארץ. סרט גרמני, סרט צרפתי, וסרט קפריסאי, אוקיי? ובכל פעם שפגשתי את הבמאים, הם לא מכירים את השחקנים בארץ. נשלח להם שעורים, הם אומרים לי, שמע ג'וש, אתה שחקן מדהים. ואני אומר להם, תודה וזה, אבל יש עוד שחקנים. עכשיו, ברגע שאתה לא נמצא ב... שאנשים לא מכירים את, את היחסים מסביב, או את, את הבוכלטריה, אוקיי? או את ה... מה זה בוכלטריה? בוכלטריה זה כאילו... קשרים, פרוטקציות, כל הסיפור הזה, אז במעריכים אותך, לפי מה שאתה, אז הם מסתכלים עליי אחרת. ואתם אמרו לי, ואני זוכר את הבמה הגרמני, את פיטר, זה סרט שיוצא כבר עכשיו בגרמניה. הוא אמר לי, you're great actor. ואני כאילו, אני לא מרגיש את זה. אני לא מרגיש את זה בארץ. אבל הוא אומר, זה לא משנה, אני ראיתי שואווידים של הרבה שחקנים, ואני גם לא אגיד שמות, מהשורה הראשונה, כמו שאתה אמרת, ציינת, אמר, אני לקחתי אותך לתפקיד. אמרתי, למה? ואני אומר לו את שמות השחקנים, ואני לא יודעת מה פעם, אני בהלם, לא לקחת את זה ואת זה ואת זה. לא, אתה כאילו, אתה טוב מהם, you're better. אבל זה לא מתבטא בקולנוע בארץ, זה הכל פה קשרים, וכל מיני דברים שאני לא רוצה להיכנס אליהם, באמת. אז אתה אומר שדווקא שם זה יותר נקי. ברגע שהם לא מכירים את כל האינטריגות וכל מה שיש פה, וכל העבודה של הסוכנויות, כן? אז זה הרבה יותר פשוט, הם רואים שחקן טוב, שחקן לא טוב. מתאים לתפקיד, לא מתאים לתפקיד, אין פה דברים אחרים. האם תשקול ליצור סרט או הצגה בנושא השואה? יכול להיות שבשלב יותר מאוחר, אם אני שוקל לעשות משהו, זה משהו שמבוסס על הנערות שלי. בתור נער בעיר אקו, יש לי שם איזשהו סיפור, ויש לי כבר סיפור מסגרת, וכמה וכמה דברים שיכולים להיכנס, וזה יתחיל אולי יותר מאוחר. לא בשלב המיידי. ואתה חושב שתהיה נגיעה גם לשואה? כן. האם עלית לאחרונה על הקבר של סבתך ריקה? כן. מתי? לפני בערך חצי שנה. הרגשת משהו? דיברת איתה? מה חשת? אמא שלי, אמא שלי, כי הלכתי לבקר את אמא שלי, היא אמרה לי, יהושע, הולכים עכשיו לבית קברות. ונסענו, ועברנו בקבר של סבא יהושע, סבתא ריקה. הם באקו נמצאים? כן, סבא יוסף וסבתא אסתר. עברנו, וזה בזכות אמא שלי. ומה, הרגשת משהו? כן. כן, זה כאילו הייתי צינור של אמא שלי. כי אמא שלי מאוד מאוד התרגשה. מאוד התרגשה, וזה כאילו הייתי צינור של הרגש הזה. אתה מאמין בגלגולי נשמות? אני אפילו לא יודע איך להתייחס לזה.
Mm-hmm. זאת אומרת, אין לי תשובה על זה. האינסטינקט הראשון אומר שלא. האינסטינקט הראשון אומר שלא, אבל אין לי... 100%. גם אין תשובה, זו תשובה. אתה מאמין בעולם הבא, בשמירה מהעולם הבא? זה גם משתנה. זה כמו שאני מאמין באלוהים, ולא מאמין באלוהים. אתה מבין? כשאני לא מאמין באלוהים, אז אני לא מאמין בעולם הבא. הרגעים האלה משתנים. אין אצלי כאילו, אני מאמין, וזהו, וזה סופי. או אני לא מאמין, וזה סופי. אני כל פעם נמצא באיזושהי מטוטלת בעניינים האלה. משתנה. כן. לסיום, ג'וש, אני רוצה לדעת ברשותך מה השאלות ששאלת אותך בריאיון הזה עוררו בך, אילו תחושות אתה חש כעת? אני חש שהתחלנו מסע, שצריך להמשיך אותו, וצריך לגרום לכך שהזיכרון של סבתא ריקה ומה שקרה שם בשואה יירשם, יצולם ויתועד, וזה גם גורם לי לרצות, למרות שהמשפחה של אבא שלי לא נספתה בשואה, אבל חוותה אנטישמיות אחרת בטורקיה. מה היא חוותה בטורקיה? מעניין אותי, איזה אנטישמיות סיפרו לך שהם חוו בטורקיה ומתי? ב-1964, כשהם עלו לארץ, העלילו עליהם עלילות, על חנות הצבע שלהם, והם נאלצו לברוח ולהשאיר שם את כל הרכוש. מי העליל את העלילות? המוסלמים. בטורקיה. כן, פטיה. מה זאת אומרת, מה זה פטיה? פטיה זה עיר איפה שהמשפחה של איפה סבתא ריקה וסבא יהושע גרו, וההורים שלי, והאבא שלי ואחיו נולדו. והממשלה תמכה במוסלמים האנטישמיים או תמכה במשפחה שלך? משער שהתשובה ברורה, כי הם ברחו. כן, הם ברחו. אז הממשלה לא תמכה במשפחה. לא. ואת הסיפור הזה אני גם רוצה לספר. אתה כאילו נותן לי איזשהו מנוע, כי לפעמים כשאתה עובד ועובד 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 ועד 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 ועד, אין לך אפילו את הרגע לחשוב על הדברים האלה. ועכשיו אתה עוררת לי את זה. אז זו בעצם התשובה שלך גם לשאלה הזאת, מה עוררו בך השאלות והתחושות שאתה חש. ג'וש, אני רוצה להודות לך מקרב לב על הזכות שהייתה לי לראיין אותך בשעה וקצת הזאת. אודות סבתך ריקה, שנולדה כריקה בן אתר, ולימים ריקה סאדיס. אני מודה לך, ואני מאחל לך שתמשיך את המסע, ושאולי, אולי אפילו תשקול או תבדוק או תברר כעת כאדם בוגר, את האפשרויות אכן לעמוד בבקשה שלה ולקבל פיצויים מהנאצים על מה שמשפחתה עברה בשואה ובאושוויץ. הלוואי, אני אבדוק את זה. אני מודה לך מאוד. זרת הזרע? ואני מקווה שהוא יצא. תודה רבה, ג'וש. תודה. תודה.